שנמשך ברחבי הארץ, בחרמון הלילה הגיע השלג הראשון של העונה, זה עדיין לא מספיק כדי לפתוח את אתר החרמון, אבל זה מצטלם היטב. גיא ורון כתבנו בצפון מביא את התמונות. החורף עדיין לא הגיע בכל עוצמתו, אבל פסגת הר החרמון כבר נצבעה בלבן עם השלג הראשון שירד שם הלילה. הפתיתים הראשונים הקדימו מעט את אלה של השנה שעברה, אבל עדיין כל השלג שירד הוא רק במפלס העליון של ההר, ויש עוד זמן עד שאפשר יהיה לגלוש. קיבלנו את השלג רק ברכס העליון ביותר של שרשרת המוצבים. באתר עצמו אין טיפת שלג, אבל זה מקדמה על חשבון וזה גם טוב. זה סימן, סימן לבאות. אנחנו בסוף ההכנות כבר מוכנים עם השופלים, עם המסעיות. הכבישים חודשו ורובדו עם אספלט, מגרשי החנייה תוקנו. אנחנו נמצאים בנקודה הכי גבוהה של החרמון הישראלי. כאן ירד הלילה בפעם הראשונה לחורף הזה שלג ראשון. הטמפרטורה עכשיו היא משהו כמו 2 מעלות, וצריך להגיד שמי שיבוא לחרמון לא יוכל למצוא את השלג הזה, כי זה נמצא רק כאן במפלס העליון. למטה עדיין חצי קיץ. עבדו עלינו. לשמחתנו לנו חורף, ולא הגיע. ביום אביבי ונעים ומקסים, אבל הרמה נהדרת ופורחת, וכיף פה מאוד. נחמד, נעים, ירוק. נבוא באביב, נראה את המפה. נבוא בחורף, שיהיה יותר סוער, ונראה את הזרימה הרצינית. עוד לא חורף. הגשמים שכבר ירדו בימים האחרונים העלו במעט את מפלס הכנרת בסנטימטר וחצי. הגשם נשאר איתנו בינתיים בעוצמה חלשה, וכולם עדיין ממתינים לחורף סוער. טוב, אז בואו נדבר על הגשם, אלעד זוהר. כן, אגב...